מה דומה לזה? אני כבר אומר מי אר, כפי אר. אז לי קוראים זה, קודם כל תודה למי שהגיעים פה את היום, במיוחד לאלה שסבלו אותי 4 פעמים ושמעו את המצגת הזאת, את ההרצאה. מי שלא יבין אותה, בסוף ההרצאה הוא יוכל פשוט דרך האפליקציה להוריד אותה ישר למוח שלכם. אנחנו הולכים לדבר על המוצר הבא של אינטל, קוראים לו NIPU, כמו CPU, אבל NIPU. Neural Interface Processing Unit. הסיפור מתחיל קצת עצוב, הוא יסתיים יותר אופטימי. מי שאתם רואים בתמונה, שני החבר'ה האלה זה מייק הנעד ודניאל, שני סטודנטים מקליפורניה, זה היום ראשון לחופשת הקיץ שלהם, הם יוצאים למופע רוק. כשמתחילים את הנסיעה, החיים שלהם נראים די אופטימיים, הם מסיימים את הלימודים, יוצאו עבודה, משפחה, אבל רבע שעה אחרי שהם יוצאים לדרך, הרכב עולה לכתם שמן, התהפך, שניהם נפצעים. מייק הנעד לכאורה נפצע פצעים יותר קשים, אבל חצי שנה אחרי התאונה הוא פחות או יותר משתקם וחוזר לאותו מסלול חיים שהוא היה עליו. דניאל, שבסך הכל יושב כיסא אחד לידו, נראה שיש לו רק כמה חבלות, אבל למעשה חוליה אחת בצוואר שלו זזה כמה מילימטרים, פגע בחוט השדרה והוא נותר משותק לכל החיים. אנחנו יכולים לעזור לדניאל ולאנשים כמוהו, וזה בהתבסס על העובדה שבתאונה הזאת המוח של דניאל נותר תקין, גם השרירים שלו נותרו תקינים. הדבר היחידי שהשתבש זה שנוצר נתק בין המוח ובין השרירים, ואני מציע לעקוף את הכבל הביולוגי הזה, חוט השדרה, באמצעים טכנולוגיים, אלקטרוניקה. אנחנו נעשה את זה על ידי זה שנשתיל לו צ'יפ אחד במוח, צ'יפ או צ'יפים בשרירים, הצ'יפים האלה ידברו אחד עם השני, ועל ידי כך נאפשר לו לשקם חלק מהיכולות שלו שעבדו. זה נשמע קצת כמו מדע בדיוני, אבל זה לא. מה שאתם רואים בחלק הימני של התמונה, אני מקווה שאפשר לראות את הקו האדום פה, בשני הצדדים, שהולך למרכז המוח, זאת אלקטרודה שנשלטת על ידי בקר, שגם הוא מושתל בגוף. האלקטרודה הזאת, מה שהיא עושה, היא שולחת פולסים עמוק לתוך המוח, מגבירה ייצור דופמין בקרב חולי פרקינסון, וזה מאפשר להם לשקם חלק מהיכולות שלהם, לשפר את החיים שלהם. ההתקן הזה שפותח לא רחוק מפה, בהדסה עין כרם בעיקר, מושתל למעלה מ-30,000 איש בארצות הברית לבד. זה כבר לא מדע בדיוני. אנשים, הרבה אנשים מסתובבים מהדבר הזה. מחקר שאני נוטל בו חלק, באים חולי אפילפסיה לבית חולים, משתילים להם אלקטרודות במוח, אנחנו מנותחים את הפעילות הזאת ואומרים לרופאים, תשמעו, האזור הזה והזה הוא יותר סביר שהוא זה שגורם להתקפי האפילפסיה, תפלו באזור הזה ותמנעו את ההתקפים. משהו עוד יותר מרשים לטעמי, זה מה שאתם רואים עכשיו, יש פה בן אדם שיש לו מערך של אלקטרודות שמושתל בתוך הראש, על קליפת המוח שלו. הצ'ופצ'יק הזה שאתם רואים שמקובר לו לראש זה בעצם מגברים, משם יש כבל שהולך למחשב, המחשב מנתח את הפעילות העצבית ומבין שאותו אדם רוצה להזיז את העכבר מנקודה א' לנקודה ב', בכוח המחשבה בלבד. מה שאני מציע לעשות זה לקחת את המערכת הזאת שהיא גדולה ומסורבלת ויקרה, ולעשות לה אינטגרציה לצ'יפ, לניפיו שלנו. הצ'יפ הזה בעצם יראה כמו המעבדים שאתם מכירים היום. הוא יתחבר לאותם אלקטרודות והוא יכיל את המרכיבים הבאים. דבר ראשון, זה הקומה האנלוגית. פה אנחנו מחליפים את כל הבליטה הזאת שראינו על הראש, שם אנחנו נגביר את האותות, נפלטר אותם וכו'. הבלוק היותר מרכזי ויותר חשוב זה ממש המעבד. כמו שיש לנו היום מעבדים, אנחנו מתכנן מעבד שהוא dedicated, מיועד במיוחד לאותות ביולוגיים, והמעבד הזה ייקח את האינפורמציה הרבה שאנחנו מקבלים מהאלקטרודות ויפיק רק את הדברים החשובים. את האינפורמציה הזאת אנחנו נשדר החוצה, זה בהתחלה יהיה אולי לכיסא הגלגלים של אותו חולה, בהמשך למחשב, לטלוויזיה, כל דבר שהוא רוצה לדבר איתו. וכמובן, כדי שהעסק הזה יעבוד טוב, צריך לקחת בחשבון נושא ההספק. כל האלמנטים האלה שאתם רואים פה זה דברים שאינטל עושה כבר היום, אנחנו עושים אותם בצורה טובה מאוד, ואנחנו עם התאמות יחסית קטנות יכולים לעבור לתחום הזה. הסיבה שאתם רואים את האלקטרודות בתוך המוח בניגוד לכל מיני גאדג'טים אחרים או התקנים אחרים שאולי אתם מכירים שמבחוץ, זה שזאת הדרך היחידה לקבל רזולוציה מספיק טובה גם בזמן וגם במרחב. כל פתרון אחר שתחשבו עליו, אם זה EEG או FMRI או דברים אחרים ששמעתם, נותנים לנו או את זה או את זה.
כדי להשיג בקרה טובה, אנחנו חייבים להשתיל אלקטרודות על המוח. בשלב הבא, כנראה שהצ'יפ הזה, ה-NPU כבר הכיל את, את האלקטרודות בילטין, ואת כל הדבר הזה אנחנו נשתיל ישר בתוך המוח. עד עכשיו דיברתי על אנשים חולים, שלא תטעו, זה שוק של עשרות, מאות אנשים, מאות מיליוני אנשים רלוונטיים. אותו דניאל שנפטר בתאונת הדרכים, הוא צריך $1.5 מיליון כדי להחזיק אותו בחיים לאחר הפציעה. תחסוך 1% מאותו 1.5 מיליון, אנחנו מדברים על מערכת שיהיה לו שווה, לא לחברת הביטוח, להוציא $15,000 עבורה, שלא נדבר על התרומה של איכות החיים שהוא יקבל. אבל באיזשהו שלב, כמו שקורה בהרבה נושאים בטכנולוגיה, אחרי שהצ'יפ תשתפר והאלקטרודות תשתפרנה, יבוא בן אדם הבריא הראשון, ואחרי שהוא ראה כבר הרבה אנשים שמסתובבים מהתקן הזה בראש והם סבבה, יגיד, אני רוצה כזה צ'יפ לא כדי לשקם יכולת שלי שאיבדתי, אלא כדי לקבל יכולת שהיא לא קיימת אצלי היום. עכשיו אנחנו מדברים כבר על השלב הבא של האבולוציה של המין האנושי. אנשים בריאים. השקף הזה שאני מניח שרבים מכם ראו אותו, מציג לטעמי בצורה מאוד יפה מה שקרה לנו בשנים האחרונות. למען הגינות, צריך עוד דמות אחת מצד ימין של, חשבו קצת, בדיוק. איש או עם סמארטפון או עם לפטופ, כי אנחנו פה באינטל. אנחנו הצלחנו לנתק את האנשים מהצורך לשבת ליד המחשב באופן פיזי, המחשב שלנו מסתובב יחד איתנו. אבל, וזה מתחבר למה שאמרו פה קודם, מה שלא הצלחנו לשנות זה משהו שבעיניי הוא הרבה יותר אלמנטרי מאשר החיבור למדפסת הזאת שנועדה להעיף אותנו. למה בכלל אני צריך עדיין להקיש על, על המחשב ולהזיז דברים מהעכבר? לי זה נראה משהו מאוד מאוד פרימיטיבי. ובאמצעות ה-NPU אנחנו בעצם יכולים להשתחרר לגמרי מהקשר הזה הפיזי למחשב. תחשבו על כל הדברים שאנחנו נוכל לעשות. קודם כל, כמובן לדבר עם, עם המחשב בלי שנצטרך לגעת בו. אנחנו מדברים על הרבה דברים שאנחנו יכולים לקחת מעולם המחשבים ולהכניס אלינו. כל מי שמתקשה בלוח כפל יוכל פתאום לעשות חישובים בראש שלו, חישובים מדויקים באמצעות המעבד הזה. זיכרון בלתי מחיק. אתם תרצו להתקין איזה חתיכת זיכרון של דברים שלא תשכחו אף פעם, ותוכלו להתקין את זה. רוב הסיכויים שהבן אדם הראשון שתקין התקן זיכרון בלתי מחיק במוח יהיה גבר שנות ה-40 לחייו, שבשיחה עם אשתו התברר שהוא שכח את יום ההולדת שלה, למחרת הוא רץ ומקרין כזה צ'יפ. אנחנו מדברים על טלפתיה, על טלקינזיס, להזיז דברים, אם זה במחשב ואם זה במקומות אחרים, בכוח המחשבה, דברים שאנחנו מכירים רק מהרי פוטר, ולמעשה, תסתכלו על עולם הטכנולוגיה, הוא למעשה התפתח כדי להשלים כל הדברים שאנחנו לא טובים בהם. חישובים מדויקים, זיכרון בלתי מחיק, דאטאבייס, אבל יש הרבה דברים שהמוח שלנו הרבה יותר טוב מאשר המחשב. נושא של זיהוי תבניות, שפה, מי שיחפש את השם שלי, זיו יקותיאלי במרכזייה האוטומטית של אינטל, יתברר לו שיש כברת דרך ארוכה שאנחנו צריכים לעשות בהיבט של הטכנולוגיה, בכיוון הזה של אפילו זיהוי קול, שזה חלק קטן משפה. ולמעשה, על ידי ה-NPU אנחנו יכולים לקחת את הגודיז משני המדיומים האלה ולחבר ביניהם. הדבר האחרון שאני רוצה לומר זה שישראל זה המקום לעשות את המהפכה הזאת. נתחיל מאוניברסיטאות, בכל הקמפוסים הגדולים בארץ חוקרים מדעי המוח. כשאני עשיתי את המאסטר שלי בטכניון לפני כמה שנים, זה היה בחדר קטן בפקולטה לרפואה, היום יש קומה שלמה בפקולטה להנדסת חשמל שעושים את אותם ניסויים. זה קורה בכל הקמפוסים. יש לנו בתי חולים שמתמחים גם בצד הטיפולי וגם בצד המחקרי בתחום הזה, חברות שמייצרות מוצרים ו... מספר קבוצות שעושות אינטגרציה בין כל הגורמים האלה בקנה מידה עולמי. עכשיו השאלה, האם אינטל תיכנס לתחום הזה? לדעתי, לאינטל אין בעיה לתכנן כזה צ'יפ, בטח שאין לה בעיה לייצר כזה צ'יפ, ואני חושב שזה מאוד ישתלם לאינטל. תחשבו אתם, האם זה משהו שכדאי לאינטל לעשות? לדעתי התשובה היא, היא בהחלט כן. אני מאמין, דיברנו פה על ליפ אוף פייט, אני מאמין שלי בהמשך החיים שלי יתקינו כזה צ'יפ במוח. אני לא יודע מה איתכם, אם מישהו הולך להתקין לי צ'יפ במוח, אני רוצה להיות חלק מהמתכננים של הצ'יפ הזה. תודה רבה.